אוהב שאני רואה את כל השטח שהוא עולה לאט לאט וגדל לאט לאט וצומע, וזה מראה, נותן סיפוק לבן אדם שרואה איך אתה מגדל וממה שדבר קטן כזה יוצא משהו ענק. האדמה בשבילי זה כמו החיים, כמו הנשמה. פה גדלתי, פה אני חי, ואין תחליף לדבר הזה. באמצע החורף זה לוקח לו 4-5 חודשים לטפל בו עד שקוטפים אותו. בזמן הזה, זה מה זה, צריך לדאוג כל יום לקחת, ללכת לשם, לשטח, לבדוק אם האדמה רטובה כמו שצריך, אם מתי יצר, זה חשוב מתי לתת את המים, את הדשן, בכל חלקה, יש לי כמה חלקות. חייב להיות יסודי, וכל טעות קטנה פה יכולה להכשיל את כל הגידול. ואנחנו כותפים את הפרחים, וכל פרח יוצא פרח, מלמיליאן. الحب ده ما اقدرش عليه.